מעט אחרי השעה אחת קיבלנו דיווח במוקד המשטרה לאירוע חמור. כוח משטרה שהגיע תוך דקות ספורות למקום עיכב בפתח המקום אדם שנראה להם חשוד, ובסריקה שערכו השוטרים בתוך מתחם ההוסטל נמצאו שתי גופות גברים. השוטרים עיכבו את החשוד לחקירה, סגרנו כרגע את הזירה ואנחנו מנסים לברר את נסיבות האירוע. הגענו ומצאנו גבר בשנות ה-40 בערך, נמצא עם סימני חבלה בפלג גוף עליון, לאחר מספר דקות נקבע מותו.